יום שני, 5 ביוני 1900. אנחנו עומדים בתזיין בסיוון תשפ"ג, וצוות דור כיפור פוגש הבוקר את רב סרן בדימוס שוקו קרמלי בביתו בנורדיה. שוקו, בוא תציג את עצמך, שורשים, הבית, ההורים, המשפחה הגרעינית, וניקח את זה משם. נולדת? טוב, שמי שוקו קרמלי, נולדתי במושב נורדיה. הוריי הם מייסדי המושב. באיזה שנה נולדת? נולדתי ב-29 לדצמבר 52. והוריי עלו, אמי עלתה מרומניה. מה היה שמה? צילה קרמלי לבית ויישנקר. לבית ויישנקר. והיא חוותה את השואה, והיא ניצולת שואה, שורדת שואה. מרדאוץ בוקובינה ברומניה. היא עשתה את צעדת המוות שבה ריכזו את כל יהודי רומניה לכיוון טרנזיסטריה, ושם הגרמנים יחד עם הרומנים בעצה אחת רצו שהם פשוט ימותו מרעב וממחלות, והם שרדו את זה. בסך הכל הסבא שלי היה אופה, ובאיזשהו שלב הוא גם הפעל לחמים כדי שיוכלו למכור ולשרוד. ולאחר מכן, הם עלו לארץ. אמי עלתה לבד בשנת 46. והמשפחה, ההורים שלה שרדו יחד איתה? שרדו, והם עלו לארץ בשנת 52, 53. בגלל שסבי היה אופה, אז המעניין הוא שהסוכנות ישר גייסה אותו להיות האופה שיפעיל את המאפייה של קיבוץ שמיר. ושם באמת הוא הפעיל מאפייה גדולה שסיפקה לחמים לכל בסיסי צהל. הסורים ירו עליהם שם כל הזמן, ואני בתור ילד קטן ביקרתי שם עם אמא שלי, ומאוד הייתי גאה בסבא שבאמת מצליח לתרום לביטחון המדינה על ידי הפעלת המאפייה. הם גרו בקיבוץ מספר שנים בזמן שהוא הפעיל את המאפייה, ולאחר מכן הם חזרו לחיפה ועברו לגור ליד הדודה שלי, אחות של אמא שלי, שרי. שבא איתם גם כן ארצה. שעלתה איתם ארצה. היא עלתה איתם ארצה. סך הכל שני בנים, שני ילדים אחרים שלה, שלהם. שיקו, שאני רשום, שאני על שמו שוקה, הוא למעשה לא שרד את השואה, הוא לקחו אותו לעבודת פרך בניקולאייב, ושם הוא קבור באיזה קבר אחים שאנחנו לא יודעים. והייתה אחות קטנה שלאחר השואה, בזמן השואה, הם עוד רצו לחדש את המשפחה, תינוקת, קראו לה ליבי, והיא פשוט ב-46, היא נשרטה על ידי חתולה ונפטרה שם, ברדאוס, ממש לפני שהם עלו לארץ. כן. אבי היה מפולין, מלודג'. מה היה שמו שלו? דוב קרוסקופ מצד אמא שלו. והם שרדו את גטו לודג' עד 44, שנת 44, ואחרי זה שלחו אותו, את אחיו, עוד שני אחים, ואת אבא שלהם לאושוויץ. הם לא שרדו, רק אבי שרד. ובשנת 46 הוא עלה לארץ, והוא היה ביתרי. אז לקחו אותו לשוני, מחנה שוני היה מחנה ההפעלה המרכזי של האצ"ל. ושם הוא פגש את אמי. ויחד הם התארגנו, יחד לגרעין מרגולין, שעלה להתיישבות בשרון, והם הקימו את מושב נורדיה, אחד הגרעינים. Okay. זה היה גרעין נוסף, בשנת 49, שהצטרף אליהם, גרעין וג'בוד. כן, okay, והם תכף שינו את השם לקרמלי? כן, מיד, בשנת 49, אפשר להגיד ששינו את השם לקרמלי, כן. אתה הבן הבכור בבית? אני הבן השני, יש לי אח בשם יצחק. נולד ב-49. פה כבר במושב. גר במושב, וכן. אני הבן השני, נולדתי ב-52. כן, סך הכל אבי הספיק מעט מאוד. הוא, אחרי שהוא עזב את אושוויץ והגיע לארץ, בשנת 57 הוא קיבל איזושהי מחלת מעיים, והוא נכנס לתל השומר, נכנס ויצא, הרופאים קראו לו, אמרו לו שהוא... לא שהוא עושה את עצמו, כאילו, שיתגבר על זה. ואחד ששרד את אושוויץ והרגיש כאבים, הוא לא שרד את זה.
זה קיבל דלקת חריפה ונפטר בשנת 57. כן. אני נשארתי יתום, הייתי בן 5, אפילו פחות מ5. אמי הייתה, באמת היא גידלה את שנינו והייתה ממש כמו אבא ואמא. היו מדי פעם כמה קטעים של צריך אבא, נושא של בצבא, מלחמת ששת הימים, שכולם גויסו, אז ההורים של הילדים, של החברים שלי. אז באיזשהו מקום זה קצת פגע, הפריע, אבל מתגברים על זה ומתרגלים לזה, וסך הכל זה היה בסדר גמור. ומה אתה זוכר? ואני פשוט, אני כל כך מעריך אותה שהיא הצליחה, גם כשהייתי בצבא, לכל הקורסים, סיום הקורסים, הגיעה לג'וליס, לסיום קורס מקים, ואחרי זה הגיעה לעד בד אחד, עם הסעה מתל אביב שיצאה, והגיעה באוטובוס לתל אביב, מתל אביב, למצפה רמון. באמת, כל הכבוד לה שהיא הצליחה ועשתה את זה, כן. כן. והיא נשארה פה לגור כל השנים. כל השנים מפה, כן. במושב בעצם, כן. כן. בטח היה יותר קל זה העובדה שהמושב היה מושב שיתופי. נכון, קיבלנו גיבוי עם המושב שיתופי, וסך הכל היו מסביבנו כל הזמן חברים שעזרו ותמכו, והיו לי משליך חברות טובות, היו לה, שעזרו לה. והייתה לי גם דודה מאוד טובה בחיפה, שתמיד כל חופש גדול נסעתי לשם לאיזה חודשיים. היה לי בן דוד בערך בגיל שלי, שלמה. ובסך הכל, הייתה לי ילדות טובה, כן. הגן ובית ספר היה כאן במושב? הגן היה פה. בית ספר עממי היה בבית יצחק, ולקחו אותנו עם מסעית כזאת טיולית. כל יום, הלוך חזור, עד כיתה ח'. בכיתה ח' עברנו לבית ספר מדרשת רופין. תיכון אזורי עמק חפר. בית ספר אזורי עמק חפר. כן. עכשיו, ממש בסיום של בית ספר יסודי, כשהייתי בכיתה ח', פרצה מלחמת ששת הימים. אז בשלב הראשון כינסו אותנו שם בבית ספר. אז המורה לספורט שלנו, עזרא, לימד אותנו כפאפ והגנה עצמית, חס וחלילה, עם המצרים או הסורים או מי שלא, הירדנים יגיעו, שנדע להתגונן. ככה, בצחוק כזה. אני את עזרא עצמו פגשתי אחרי זה ביום כיפור, באחת הוא היה נהג של מסעית או משהו. פגשתי אותו באחת הדרכים בסיני. כן, הייתה חוויה. בכל, אז התיכון, היו אירועים מיוחדים בבית הספר התיכון. כן, ככה לקראת בשביעית, אני חושב אפילו, פרצה מלחמת ההתשה. והיינו בגדנה, והיה לנו מדריך גדנה מאוד חביב, שאהבנו אותו. והוא התנדב, היו שם, לא יודע איך קראו לזה, מתנדבים בסיני. הנמרים, קראו להם הנמרים. הוא היה בין הנמרים, והוא נהרג. זו הייתה טראומה ראשונה, ככה, עוד לפני הגיוס של... שחווינו מה שקורה פה. אתה זוכר את השם שלו? לא, אני לא זוכר את השם שלו. היה מדריך גדן שלנו, כן. ברופין. כן, כן. נו, אז קיבלתם דרישה שלו מוקדמת. כן, אבל בשנת 71, כשממש באוגוסט 71 שהתגייסתי, אז כבר היה שקט, כאילו, חתמו על הסכמים, והייתה רגיעה, הרגיעה הזאת הרדימה כנראה את כולם. וטוב, אני לא ידעתי, הייתי, בהתחלה הייתי חייל פשוט. התגייסתי, הייתי בין הראשונים שקיבלו את הרכב נגמש M113, הזלדה, מארצות הברית. והייתי גם אולי מחזור השני של נהגים לא מקצועיים, מה שהיה נהג זחלם בדרך כלל, אלא נהג לוחם. נהג לוחם, נהג ברדלס, שגם הלוחם, אז לקחנו, עשו לנו קורס בג'וליס של חודש וחצי, נדמה לי, על קורס נהיגה, ובסיומו הצטרפנו לקורס חרמש, עם כל הלוחמים. איפה הייתה הטירונות שלך? הטירונות שלנו הייתה בבטר רפיח. שם כבר הכניסו אותנו לקצת פחד. אז אתה בעצם מתגייס לשריון? התגייסתי לשריון. בזמנו בשריון גייסו את כל החיילים ביחד לטירונות, ואחר כך היה מיונים לטנקים ולחרמש. היום זה כבר שונה, אבל בזמנו זה היה ככה. אז אתה הלכת לחרמש. כן, לקחו אותי לחרמש. אולי בגלל הגובה שלי, אולי בגלל שהיה לי רישיון נהיגה, חיפשו נהגי נגמש.
אבל אני רציתי דווקא טנקים, אבל הייתי בהתחלה הייתי מאוכזב. אבל אחר מכן זרמתי ונהניתי מהשירות שלי. כן. אז היה קורס בג'וליס? קורס מקצועי, זה נקרא, של נהג נגמש, עם כל איך מטפלים במכונאות וברקם ובהחלפת שרשראות, כל מה שצריך. מה זה רקם? רכב קרבי משוריין. כן. וסך הכל נהניתי, הייתי בקורס, בג'וליס הייתי במספר קורסים, לאחר מכן גם כן. זאת אומרת שאתה נשארת להדריך. גם קורס מקים עברנו בג'וליס, כן. אוקיי. ובטירונות ברפיח פשוט הכניסו אותנו, זה היה הכל חולות ואוהלים, והיו מגדלי שמירה, אז כדי להכניס לנו ערנות, אז אמרו לנו שהמחבלים מסתובבים למטה בלילה, שנהיה ערנים עם הזרקור ולא נרדם. ואנחנו היינו ערנים נונסטופ, מה שנקרא. וכל הזמן עם הזרקורים הערנו את השמיים ואת כל האזור, כן. ואם קשרו לנו, אם קשרנו את הרגל של הבא בתור שצריך להחליף אותנו עם חבל, ומלמעלה לא ירדנו למטה. משכנו עם החבל וערנו אותו עם החבל, כן. לאחר מכן עברנו לקורס, מינו אותנו ועברנו לחרמש, כמו שסיפרתי, והיינו ברביבים, עשינו את הקורס חרמש ברביבים. זה היה כבר חורף, זה היה די קשה, זה בוט של רביבים, זה לא פשוט. מדי פעם גשם זה היה קשה. קור חזק, אבל היינו בנבלי בחטיבה 7, שהיא סיפחה אותנו לקורס הזה. וכל זה, כל מה שאני אספר זה לפני המלחמה, והכל היה ברגיעה, ומשם שלחו את מי שמתאים לקורס מקים. לא, מקים זה כבר היית, אמרת לי שעברת לא, קורס מקים. ברביבים זה קורס חרמש. כן. קורס חרמש. אבל בהמשך היה קורס מקים? קורס מקים, אוקיי. בג'וליס. אוקיי. ונתנו לנו אחרי זה, אחרי הקורס, נתנו לנו שבוע חופשה, זה נקרא חופשה... רגילה. חופשת רגילה. ומיד אחרי זה, מי שהתאים ומי שרצה, הלך לקורס קצינים. אז אתם אלה שהלכו לקורס קצינים? מיד שבוע אחרי בלי, קורס מקים, בלי ניסיון ממש לפקד על חיילים, זה, באיזשהו מקום זה חיסרון, זה לא פשוט. ובקורס, זה קורס קציני חיר, יחד עם כל הסיירות, צנחנים, שקד. הייתה טראומה לא קלה, כי אנחנו סך כל חרמש, אין לנו את הכושר שלהם, וישר נפלנו עליהם, והיינו צריכים לעשות קודם כל את הבוחן... פיזי? זה נקרא, כן, בוחן, לעבור שם קיר. את הקיר הזה הייתי צריך יום ולילה להתאמן, הם כבר הלכו לישון, ואני המשכתי להתאמן עד שעברתי אותו, ועשינו וי על הקיר הזה. ובסך הכל גם... זה היה אולי הכושר הכי טוב שלי בכל החיים, הקורס הזה בקורס קטינים. באיזשהו שלב עשינו אימונים בתעלות, כשלידי כל החבר'ה שלי, מכל הסיירות, מכל זה, ולמעלה הצוער, החניך, החונך שלנו, שהוא קצין, סגם, הוא אומר, תסתכלו על החרמשניק הזה, תלמדו ממנו איך שהוא עושה זה. זה הייתה בשבילי גאווה כשהוא אמר את זה. כן. בכל אופן, אתה מסיים את הקורס קצינים? מסיים את קורס קצינים. קודם כל הייתה טראומה אחת בקורס קצינים, ממש לפני הסוף, בחודש האחרון, זה נקרא תרגיל קצחר, זה נקרא תרגיל קצחר, זה תרגילי פשיטה. פשיטה בצפון, בדרום. אז עשינו תרגיל אחד, פשיטה על כלא באר שבע. כולל צניחה, אבל אנחנו, אני חרמש, אז אנחנו מחכים להם למטה. מי שלא, אין לו צניחה, אז ממתין. נמתנו שהם יצניחו והצטרפו לפשיטה על הכלא באר שבע. ואנחנו לא כך מבינים מה זה צניחה, אבל באיזשהו שלב שמעתי ממש לידי מכה חזקה לה, יריד את כל האדמה, חבטה. לא ידענו מה. אמרנו, ככה צריך, כנראה. מינון לאון, אחרי שסיימנו את הפשיטה, כינס אותנו מפי, זה היה יהודה בר, נדמה לי, והוא אמר לנו, תשמעו, נהרג לנו חניך, צוער. הוא נפל נר, נפל עם הציוד שלו, עם הצנח לא נפתח לו, והוא נפל על הרצפה. ממש שבוע לפני סיום הקורס.
זה מישהו שיתאמן אתכם חמישה חודשים. זה מישהו שיתאמן, מישהו שהכרתי, וזה מישהו שגם הדוד שלו היה מנורדיה. זה הכרת אותו קודם. אותה משפחה, מלכה, כן. והלכנו להלוויה שלו ממש שבוע לפני הסיום, והיה מאוד כואב. המשפחה שלו קיבלה את הדרגות בסיום, על הקרית, מה שנקרא. סיימנו את קורס קציני חיר, והיינו צריכים לעשות השלמה חילית, זה נקרא. השלמה חילית זה להשלים את זה, הנושא של שריון, חרמש. וחודש ימים בג'וליס. עשינו את זה. בסוף ההשלמה החילית, קורא לנו גבי אמיר, מפקד בסלש, ספר לשריון. היה לו שם איזה לשכה גדולה או משהו, ישבנו שם כולם, ואז הוא אומר, רבותיי, קיבלנו הנחיות ממשרד הביטחון, מצה"ל, מהרמטכ"ל, שמצמצמים את צה"ל, סוגרים אוגדות, ואני מצטער, היינו 30 חניכים, לא לכולם יהיה תפקידי פיקוד. אני, היות ואני לא, אין לי כאלה מרפקים ולא התכוננתי להמשיך את השירות שלי בצה"ל. אמרתי, יאללה, אני מוכן לוותר, קדימה חבר'ה, קחו תפקידים, מה שישאר אני אקח. ואז נשארו תפקידים של שלישות, ואני הצטרפתי לחטיבה 8, בתור קצין קישור, זה נקרא. אז זאת אומרת, זה הייתה חטיבת מילואים. חטיבת מילואים. נדמה לי שזו חטיבה משוריינת, זה נקרא בזמנו, שזה היו גדודי חרמש וגדוד טנקים. הטנקים היו שרמנים ממלחמת העולם השנייה, וכל החטיבה הזאת הייתה שייכת ל... לא זוכר, לאוגדה, אוגדה של אריק שרון, קיצור. אתה אמרת לי בשיחה הקודמת, אוגדה 143. יכול להיות, אוגדה 143 של אריק שרון. היו לו שתי חטיבות רציניות, עם פטונים, עם מגחים, ואנחנו. גדוד מילואים. מינון לון פרצה מלחמה. אבל קטע אחד לפני המלחמה, זה ממש מעניין הבלגן שהיה בצהל, ושלא ידעו מי נגד מי, ולא סיפרו את הכל עד למטה. ערב יום כיפור, אנחנו ארגנו את כל הגדוד שלנו, גדוד חרמש, לאימון בצהלים. היינו שבוע ימים בצהלים. מילואים. מילואים. הכל בסדר. מגיע ערב, יום לפני ערב יום כיפור, יום חמישי נדמה לי, והתחילו כבר שמועות על לא יודעים מה, כן, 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 בסוף אמרו, תלכו הביתה. מה זה אתם, מילואים? לא צריכים אתכם. אבל תהיו ערניים. אני חזרתי הביתה, הכל טוב ויפה, ואחרי זה קיבלתי טלפון בערב, קיבלתי טלפון מהחטיבה. אתה חוזר הביתה, חוזר הביתה ביום חמישי ומיד צריך לחזור. כן, הייתי עם אמא שלי, כן. פתאום טלפון, אמרתי, מה אני עושה? חוזר, לא חוזר, חוזר, לא חוזר. אמא שלי אמרה, אין דבר כזה, חוזרים. אמרתי, שלום, יצאתי מהבית, זה היה בטרמפים, נדמה לי, משהו כזה. זה כבר ערב יום כיפור, יום שישי, כן. או שבת כבר? זה ביום חמישי, לא, ביום חמישי. יום חמישי, אוקיי. בערב חזרתי כבר לחטיבה. איפה יושבת החטיבה? הייתה חטיבה בפלוגות, ליד קריית גת. היו שם מחסני חירום. ואמרו לנו להתחיל להתארגן, לארגן את ה... היינו כבר מתורגלים, כי שבוע לפני זה כבר גייסנו. אז הכל היה כבר מוכן, כל התיקים של החיילים, וכל היה, זוכר, היו תפסים שצריכים למלא בזמן הגיוס. הכל היה מוכן. רק לשים את השולחן ואת הכיסאות בתוך האנגר הפנוי, כדי שהחיילים שמגיעים ישר יירשמו ויכנסו ויקחו את הציוד שלהם. וככה זה היה. למחרת כבר יום כיפור, גם כן, עדיין צמנו. בשעה 9, נדמה לי, עבר הרס"ב ואמר, הנה, חילק לנו מנות קרב וחלות. רבותיי, תתחילו לאכול. אין צום. אין צום ביום כיפור הזה. הוא לא ידע מה שהוא אמר, אבל הוא אמר כנראה משהו שבאמת קרה. בשתיים בצהריים פרצה מלחמה. ואז התחילו להגיע טיפין טיפין החיילים, התחלנו לגייס אותם. היה בלגן שלם, כי זה כל ה... וכל החטיבה בבת אחת מתגייסת, זה לא גדוד אחד. זה גם טנקים, גם חרמש, וכמו שכולם יודעים, הימחים לא היו משהו, ולא היה ציוד לכולם, ואחד לקח מהשני, וכו' וכו'.
ואריק שרון אמר להם אחת, אתה תישאר מאחור, אנחנו מתקדמים עם הזחלים לסיני. ולמחרת רק התחילו לקחת גם את החטיבה שלנו. מי זה המחת של שמונה? בירו. המחת היה בירו. לא זוכר את השם השני שלו, בירו. הוא ידוע, הוא היה לוחם עוד מלחמת ששת הימים, הוא היה מוכר. אז אריק שרון אומר לבירו? אתה תמתין, אנחנו מתקדמים, אתה מיד אחרינו. וכך היה, למחרת כבר המלחמה פרצה. והכוחות של שרון על זחלים נעו לכיוון סיני, ואנחנו מיד אחריהם. אתם על הנגמשים, כן? על זחלמים. זחלמים, אוקיי. אני הייתי אמנם למדתי על נגמש, אבל בסך הכל הגעתי לגדוד חרמש על זחלמים, שהם עוד לחמו עוד ביום כיפור, עוד ברמה, כן? בסך הכל... בששת הימים, לחמו. בששת הימים, כן. בסך הכל חטיבה שהיה לה היסטוריה מפוארת, זה חטיבה של הזקן. זה סך הכל חטיבה ידועה, אבל היא מיושנת, לא חידשו אותה. ואותנו הציבו, בגלל שאנחנו היינו עם זחלמים והיינו עם שרמנים, הציבו אותנו להבטח את הג'ידי ואת המיטלה, מעברים שבדיעבד נתברר שהמצרים התכוונו להגיע לשם. ואם הם חוצים את הג'ידי ואת המיטלה, אנחנו יודעים שאין כבר מי שיעצור אותם ויגיעו גם לתל אביב. לכן אנחנו הרגשנו מאוד חשיבות בקטע הזה של הערכות בג'ידי ובמיטלה, לקרבות בלימה מול הארמיה השלישית. ואני זוכר את השבוע או עשרה ימים האלה של הבלימה הזאת. בבוקר יוצאים לכאילו התקפות ומיד לא מצליחים לפרוץ את ההגנה המצרית, והם תוקפים אותנו ואנחנו נסוגים. נסוגים, הקטע הזה של נסוגים, זה היה כל כך רחוק מאיתנו, ולא אמנו שזה קורה. ואחרי זה גם שמענו ברדיו, בטרנזיסטור, את משה דיין עם הנאום הידוע שלו. כבר הרגשנו שאנחנו באמת לא יודעים מה יהיה. לא, אולי לא נצליח לראות את המשפחות שלנו. עד כדי כך דיברנו בינינו, הייתה יותר שתיקה מאשר דיבור. כל אחד היה מכונס בעצמו. מה הולך לקרות? ראינו שאנחנו לא מצליחים להדוף את המצרים. אבל איתך... מה שכן, הצלחנו למנוע מהם להגיע לג'ידי, זה כן. היו איתך בזחלם שעליו אתה פיקדת, אנשים יותר מבוגרים ממך? כולם היו יותר מבוגרים, אני הייתי הכי צעיר, אני הייתי בסדיר, כולם היו במילואים. בסוף הסדיר שלך כבר. זה כמעט סוף סדיר שלי, או אם זה, כן, לקראת סוף. ופשוט לא היה לי תפקיד של ממם בחרמש שם. אז אני הצטרפתי לזחלם של הקטק, קצין טיווח קרבי, קדמי, שתפקידו היה באמת להתקדם מעבר לקווים שלנו ולתצפת על הכוח המצרי ולתווח את הארטילריה שלנו עליהם. כן. זה תפקיד די קשה, די מסוכן, זאת אומרת, לא פעם הפתיעו אותנו המצרים, פתאום אנחנו ראינו מספר פעמים. פתאום קנה של טנק יוצא ממש מתוך החול, כאילו מערמה, ומתחיל לכוון אלינו, מתחיל לזוז ולכוון אלינו, ואז הנהג קיבל הוראה, סע אחורה, סע אחורה. פעם אחת לא הספקנו אפילו להגיע ממש מאחרי התלולית, וכבר הפגז של הטנק ממש העיף חול, כמעט פגע בנו. וכל מסביב היה מלא ארטילריה, בורות של פגזים, תותחים ושל מרגמות. ושם באמת הסיפור בינינו שישבנו ובתוך יצאנו, כל פעם קפצנו מהזחלם. אם ניכנס לבור כזה של שהיה לפני זה ירי של תותחים, כי מישהו אמר שהתותח לא פוגע פעמיים באותו נקודה. אז נכנסנו מדי פעם לבורות כאלה. היו מקרים שלא מעטים, הרבה. של מטוסים מצריים, שממש עברו עלינו, ואני זוכר, זה מפלצת, יכול להיות שזה הסוחוי, מפציץ מצרי, שממש היה לכיוון שלנו, וממש ראיתי את הטייסים, ראיתי את הטייסים ממש מולי. קפצנו מהזחלם, וכמובן שהיה תא אש מסביב, כל הכלים ירו, אני לא ראיתי שפגעו, אבל לפחות אני יודע שבכמה מקומות כן פגעו,
בירי כזה. הקטע של בפעם הראשונה באמת לראות גופות, זה היה, והריח. זה היה המפגש הראשון. המפגש הראשון שלי בהחלט עם מוות, עם דבר כזה. על הזחלם שלך היו נפגעים? בזחלם שלי לא היו נפגעים. אנחנו נסענו על הכביש מהג'ידי לכיוון התעלה כל הזמן, והיו שם חיילים, חיילים מצריים, בדפנות של הכביש, ואני זוכר איזה היה חייל מצרי שעם הרגליים שלו היה על הכביש, וכל פעם, חזרנו, ראינו שחלק מהרגל נדרסה, מה שנקרא, עד שכמעט לא נשאר שום דבר מהחייל הזה. היה שם גם איזה אוהל מצרי, וירדנו למטה, וראינו כמה גופות שם, באמת, בתוך האוהל. הדבר הכי קשה שהיה לי, וכל ערב כשחזרנו לכיוון היחידה כדי... איפה זה היה היחידה? באזור הג'ידי. אוקיי, שמה. באזור הג'ידי, שם היינו, כל פעם חזרנו. יצאנו לתקיפות, לבלימה וחזרנו. וכל פעם כשחזרנו, עברנו דרך התאגד. בתאגד, כל יום ראינו שורות של חיילים. הסמיכות כיסו את הראש ואת הגוף, אבל הנעליים היו בולטות. וראינו את הנעליים השחורות ונעליים אדומות, ואת לא יודעת, מי שוכב שם מתחת לסמיכות, חברים שלך בטח, את לא יודעת. כי סך הכל, החבר'ה שלי שסיימו את קורס חרמש, הם היו בסדיר, והם היו בכוח שממש הופתע במלחמת יום כיפור, ישר ביום הראשון. אז הייתה הרגשה שאת לא יודעת מה קורה, באמת. והם היו נעליים שחורות? היו הרבה נעליים שחורות של טנקיסטים, והיו גם נעליים אדומות, כן. וכל יום, כל יום את ראית שאספו את כל ההרוגים מכל הגזרה, והביאו אותם לתאגד לפני הפינוי לארץ. וערימות, ערימה, תורה ערימה וערימה, וכואב הלב, את לא יודעת באמת, נצא מזה בחיים, לא נצא מזה בחיים. את מדברת עם עצמך. לא, לא, כל אחד ככה הסתגר כן, עם עצמו, כן, לא דיברתם ביניכם. כבר לא היו בדיחות, כבר לא היה צחוקים כאלה, כמו שבדרך כלל בהתחלה היה לנו. אצל מילואין מקים, כן. כבר היינו יותר מכונסים בתוכנו, כן. כן. ראינו שזה רציני, שזה כן. לא צחוק. אתה בעצם פיקדת על ארבעה נגמשים כאלה? לא, זה היה למעשה, הייתי סך הכל, הצטרפתי לקטק, אז הייתי אחראי על הצוות ששומר עליו, מאבטח אותו. כן. אנחנו עשינו מערבים כאילו... סביב הזחלם, בזמן ש... כן. בלילה שהיינו שם. כמה הייתם ביחידה האורגנית הזאת? היינו שישה סך הכל. שישה? בתוך הזחלם כן, הזה? כן, כן. ככה, וכמה ימים כאלה אינטנסיביים היו לך? איזה שבועיים היינו. לאחר מכן כבר הארמיה השלישית כנראה, ברגע שהייתה הצליחה, כן. אז כנראה שהארמיה השלישית הרגישה את הצד השני כבר, אז הם הורידו את הלחץ מאיתנו. הרגשנו שיש פחות לחץ. כן. הם כבר לא תקפו וניסו, הם יותר שמרו כנראה על הצד השני שלהם. עד שלב, אנחנו היינו שם באמת בהמתנה ומולם, קו סטטי, די סטטי, עד הפסקת האש. כן. ואני זוכר שהיינו שם ממש במבואות הג'ידי, וכמובן שירותים, איפה עושים שירותים? עשינו שירותים בתעלות של שהיו עוד מלחמת ששת הימים. ואת נכנסת לתעלה, ואת רואה שלד, שלדים של חיילים מצריים. כי הרוח הזיזה כנראה את החולות. היו שם חיילים מצריים, שלדים שלהם, גולגלות. זה גם כן לא נעים. אבל ככה המשכנו כן. את השגרה שלנו. כן. אם כבר דיברנו על הדברים האלה, איך התקלחתם? הביאו לכם מסעיות? לאחר חודשיים, אז המפקדה הביאה איזה מסעית במחלית מים, כן. והעלו למעלה איזה צינור, וחיברו אותו לאיזה עמוד, ופתחו את המים, וכל פעם, כל חייל, איזה, נתנו לו 20 שניות עם סבון, תסתבן, יאללה, חוצה. שרשרת. והביאו לכם תחתונים וגופיות. זהו. החלפות כאלה. הביאו לנו מהמפקדה, כל פעם כשהגיע כנראה משלוח כזה, אז הביאו, כאילו אין לנו בגדים להחליף. כן. אין שחוזרים הביתה
לכביסה או משהו, שום דבר. היינו עם תחתונים וגופייה, תקופה ארוכה, היא כבר עמדה לבד, הגופייה. ומדי פעם הביאו לנו באמת גרביים, כדי שנוכל להחליף, תחתונים, דלטה, כל מיני סוגים, דגמים שלא הכרתי בחיים, דגמים כאלה חדשים. אבל מה שכן, הביאו גם המון באמת עוגות. כל העורף תרם את כל העוגות, ונחנקנו כבר מעוגות. ולכן כשאני שומע את השיר הזה של אל תביא, כן. אז אני מבין את השיר הזה כאילו שאני כתבתי אותו. ממש. חוץ מההוגות היו לכם מנות קרב, מככה התקיימתם? רק ממנות קרב, עשר שמונה חודשים, עד מאי 74, המטבח שהיה לנו שם מולטר כזה, הלופים האלה, אני כבר מאז כאילו לא סבלתי יותר את הלוף הזה, אבל דווקא עשו אותו כל מיני מטעמים עם בצל וכל מיני רטבים, והאמת שאכלתי יותר סרדינים וטירס, עשיתי החלפות עם חיילים שאהבו את הבשר, אני אכלתי את הסרדינים, ולחם הביאו לנו מדי פעם לחם, ושרדנו, מבחינת האוכל היה בסדר. תגיד, מה עם קשר עם הבית באותם ימים? אז הדואר הגיע, אני יודע ששלחו, אני גם בעצמי אפילו מדי פעם נסעתי לאוגדה, למפקד האוגדה, להביא את הדואר שהגיע, כנראה במטוסים או משהו, ונתנו לנו גלויות ריקות של עבד למען החייל, כן. כתבנו כמה שורות, אני מרגיש טוב, להתראות וזה. ככה, אני אחרי זה, אחרי המלחמה, ראיתי אצל אמא שלי הרמה של הגלויות ששלחתי, עם התאריכים, שהכל בסדר, אין מה לדאוג. והיא, כמובן, המשפחה שלחה לנו גם כן חבילות ודברים כאלה, הגיעו. היינו בתוך אוהל בסיני מספר חודשים. כמובן ששמירות בלילה וביום, בחום הזה, מנסים להימלט מהחום. כבר סידרו לנו מקלחות יותר נורמליות לקראת הסוף, ומטבח מסודר. היה לנו אפילו אחד החיילים, היה איזשהו קוסם באזרחות. אז המחת, באחת הפגישות, ארוחת יום שישי או משהו כזה, כשהוא ישבנו שם, ברם, נדמה לי ברם קראו לו למחת שהחליף את בירו, או בהתחלה היה, לא, בהתחלה זה היה לא ישראלי, הוא נהרג, המחת הזה שהחליף את בירו, הוא נהרג אחרי זה במלחמת שלג. הוא יחד עם אדם, הם נתקלו במחבלים ושניהם נהרגו. הוא היה אלוף משנה והוא היה אלוף. ולאחר מכן היה מחת נוסף, אז הוא שאל את הקוסם, בוא תעשה איזשהו קסם, בוא, שהמצרים, כל הנשקים שלהם יתקמו, והוא אמר, אני אנסה מחר בבוקר, אני יעלה למעלה ואנסה לעשות איזשהו קסם, ככה בצחוק, ככה, מנסים לעלות את המורל, כן. אבל הייתה תקופה מאוד קשה, בסך הכל, לא ציפינו. יצא לך לפגוש אנשים שהכרת, נגיד, מהבית או מבית ספר, או... כן, אני, לפחות בדרכים, פגשתי את עזרא, כמו שאמרתי, עזרא שריד, שהיה מורה לספורט שלנו, פגשתי אותו באחד על הכביש, התחבקנו, והיה שם גם מישהו, דוד גלעד, גלעדי, שהיה מדריך לורדים, והוא עבד עם אבא שלי עבד איתו, ופגשתי אותו, הוא היה קצין במשטרה צבאית, באחד הצמתים שם, בצד השני של התעלה, הוא כיוון את התנועה, כן. ליד הגשרים, ואז פגשתי אותו ואמרתי לו. מתי אתה עובר לצד שני של התעלה? שבוע אחרי שנסתיימה המלחמה, אז אמרו לנו... אחרי הפסקת האש כבר. כן, אז ארגנו לנו סיור שם, שנראה לאן הגיעו הכוחות שלנו. ואז ראינו באמת הדקלים, את כל הצמחייה, והייתה פסטורליה, לא להאמין מה היה שבוע, שבועיים לפני זה, כמה חיילים נהרגו שם. זה לא להאמין, כן. ואתה בעצם נשאר בשירות הרבה אחרי המלחמה, זאת אומרת, כמו כל המילואים. אני חזרתי, כן? חזר, הגדוד שלנו חזר, בהתחלה חזרנו לפלוגות, אחרי זה העבירו אותנו משם עברנו, היה כאן השינויים או משהו כזה, בעקבות המלחמה עברנו לשדה תימן. ושם עשו כבר הסבות לטנקים אחרים, ושלחו חיילים גם היה לנו נשקים חדשים, סך הכל תוך כדי המלחמה
האמריקאים נתנו לנו גם את ה-M16 החדש, כאילו החדש במרכאות, ושהחליף לנו את הרומטים שהיו בתחילת המלחמה, ואת האוזים. אני למעשה הייתי במשך המלחמה עם אוזי בסך הכל. וביקשו ממני לשרת עוד כמה חודשים, להחזיר את הגדוד לקשירות. הסכמתי והייתי עוד איזה 8 חודשים מעבר ל... בקבע. בקבע, כן. Okay. עד שחזרתי בסופו של דבר הביתה, כן. אז אתה בעצם בקיץ של 74? ב-75 כבר השתחררתי למעשה. 75? כן. כן. הייתי צריך להשתחרר ב-74. ודחיתי את זה עד 75, כן. כן, אני חזרתי למושב, מושב שיתופי נורדיה, בסך הכל הצטרפתי לכוח העבודה פה. בשלב ראשון הצטרפתי למשתלה, ולאחר מכן לפרדס. ומשם שלחו אותי לקורס מרכזי פרדס, וניהלתי את הפרדס. ברופין. למדתי ברופין, מדרי, כן, היה קורסים של משרד החקלאות, שם זה נקרא. ולאחר מכן ניהלתי את הפרדס מספר שנים. ואני דור שני. כן. והדור הראשון רצה כבר שיהיו לו מחליפים. אז שלחו אותי לקורס מרכזי משק, גם כן ברופין. כמה חודשים, והייתי שם, זה בדיוק אחרי 77, זה היה ב-80, 79. וואו. הייתי עם הקיבוצניקים, בעיקר זה קיבוצים, מרכזי משק קיבוצים. והם היו בטראומה אחרי המהפך שהיה ב-77. היו צחוקים כאלה, ואני עם מושב של חירות ביתר. כן. לשם שינוי. לשם שינוי, אז אנחנו היינו בשלטון, כאילו, כן. היה קורס סך הכל נחמד, חבר'ה מאוד נחמדים, הכרתי חבר'ה טובים, חלק מהם אני בקשר עד היום. ולימים היית באמת מרכז משק? הייתי מרכז משק, אני למעשה מרכז משק הראשון של דור הבנים. ובזמני, שנת 82, התחילו להכניס מחשבים, מחשוב, לחברות, IBM בעיקר. אז הלכתי יחד עם, מינינו מישהו, מיניתי מישהו שיהיה אחראי על המחשוב, ורצינו להכניס מחשב למושב. והלכתי יחד איתו ל-IBM, רציתי להיות מעורב. אז כל מחשב היה בגודל של בית. נכון, ממש כמו כל החדר הזה היה מחשב, ועשינו לו, הכנו לו מבנה עם חשמל וכמובן מיזוג אוויר. אז לא בכל חדר היה מיזוג אוויר, אבל מחשב היה במיזוג אוויר שיוכל לעבוד. אבל מה, לפני שרכשנו אותו, כדי לקבל החלטה בקיבוץ, חייבים לקבל החלטת מזכירות. באתי למזכירות כמרכז משק ואמרתי, חייבים להכניס, עד אז עבדו עם צטלך, עם עיפרון ונייר וקלסרים. קשה להאמין, אנשים לא מבינים. ונייר קופי היה. ונייר קופי גם היה, נכון. ובאתי ואמרתי, יש מה שנקרא מחשב, חייבים להכניס מחשוב, אנחנו חייבים להכניס את כל הנתונים שלנו להתקדם. והיה לנו מנהל חשבונות, קטנצ'יק, שהוא היה ותיק מאוד, והוא פחד מהמחשב. הוא לא ידע איך לאכול את זה, הוא אמר, לא, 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 אני נגד, אני לא חושב. אנחנו נסתדר בלי זה, חבל להשקיע את הכסף. ושנה ראשונה נכנעתי לו, שנה שנייה, אבל מצד שני הוא בא אליי, אחרי שנה הוא נהיה חולה. קיבל סרטן, הוא בא אליי ואומר לי, שוקה, אני חוזר בי. כי לא היה לנו מישהו שיחליף אותו. הוא אומר, בוא, תכניס את המחשב. ולאט לאט באמת הכנסנו את הקנים, את המחשב, את ה-IBM, והתחלנו להכניס את כל, היו כרטיסיות, התחלנו להכניס את כל הנתונים, וזהו, המחשב ראשון, זה אפשר להגיד... בזמני, כן. ואחר כך גם היית גזבר והיית... אז הגזבר יותר מאוחר. אני לאחר שסיימתי את קורס... מרכזי המשק. אז החלטתי שאני אעבור... יש לנו מפעל קפיצים הכי גדול בארץ, אולי במזרח התיכון. מפעל קפיצים. קפיצים. אמרתי, אני אכנס להשתלב, כי זה באמת העתיד שלנו. והגעתי באמת, התחלתי ללמוד להכין את הקפיצים ביד, התחלתי מהתחתית. מתחתית הייצור. והתקדמתי עד מנהל ייצור, עד שלב מסוים, ואחרי זה יצאתי, לא משנה, היו סיפורים חברתיים שנאלצתי לעזוב. ולאחר מכן חזרתי והתמניתי להיות גזבר של המושב. הייתי גזבר, אבל מצד שני, הגזברות הייתה די משעממת.
בנקים. אמרתי, היזמות הייתה יותר מעניינת. ובאותה תקופה גם הבנקים החליטו שהם לא רוצים סתם ככה, הם רוצים לראות את העתיד, את העתיד של ההתיישבות, והם ביקשו שנביא פרויקטים. ואז באמת ישבתי עם עצמי וישבתי עם החבר'ה שבהנהלה, והבאנו מספר פרויקטים גם עבור הבנקים וגם עבורנו, כי רצינו להתקדם. הבאנו את המגדלי הים התיכון, את הבית אבות, הקמנו בית אבות ראשון. אז כדי להקים אותו, הלכתי ללמוד ניהול בתי אבות. ו... אתה גם ניהלת את המקום, או ש... לא, אני לא ניהלתי, רק יזמתי, עשיתי את ה... הלכתי ללמוד את הניהול בתי אבות, כדי לדעת איך צריך לתכנן אותו. אתה תכיר את המטריה. הסיפור הוא שאני פשוט נסעתי עם מישהו מנתניה, שמלון, היה לו בעלים של מלון בן עמי, שהפך גם כן לבית אבות. והלכנו ללמוד כדי לקבל, הוא הלך איתי ללמוד ניהול בתי אבות כדי לקבל רישיון הפעלה. וכל פעם לקחתי אותו פעם שבוע מהבית אבות שלו. ואז אמרתי לו, אני לא אוהב את הבית אבות שלך, הריח לא מתאים לי, אני רוצה משהו אחר. אני רוצה איזשהו כפר גמלאים. לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה, אבל אמרתי, אני לא רוצה כזה. אז הוא אומר לי, יצמחו לך שערות על כף היד אם תצליח לממש את הפנטזיות שלך. מינון לאון, אחרי שכבר הוא קמה בית האבות, אחרי 5 שנים, אני מקבל טלפון ממנו, פיני קראו לו. מה נשמע פיני? וזה, אומר לי, תשמע שהוא כאן, אני צריך טובה ממך. אמרתי, וואו, אם אתה צריך טובה, זה כבר טוב. מה אתה צריך? אני רוצה שהאבא שלי יבוא אליכם. יש לו בית אבות, אתה רוצה שאבא שלו יהיה אצלנו. אמרתי, אמרת כבר, אתה לא צריך להוסיף. אבל תבוא קודם, תגזור לי את השערות. לא, הוא לא הזכיר את השערות, אבל אבא שלו באמת היה כמה שנים עד שהוא נפטר, ו... זה הסיפור על הבית אבות. אני יודעת שאתה מילית עוד המון דברים, והיום אתה עושה את המיזם הבאמת מיוחד הזה של... נכון, אז לאחר שסיימתי את השירות הציבורי שלי, הייתי מנכ"ל חברה כלכלית של לב השרון, אחרי זה מנכ"ל החברה הכלכלית של מגדל העמק, באיזשהו מקום מציתי את עצמי בשירות הציבורי, ואמרתי שאני אחזור לנושא של הבית אבות. הלכתי ללמוד תואר שני במכללת רמת גן, במגמת גריאטריה, כדי להתעסק בזה עוד פעם. והמוטו המרכזי שלי באמת היה, מי שמגיע לגיל 60, אם הוא יכול, בלי בעל הבית על הראש, לא עבודה שכירה, לקום בבוקר עם שיר חדש בלב. זה מפתח טוב לזקנה טובה. ואז אמרתי, מה עוד לא עשיתי? ואז הלכתי ללמוד גבינות. וזה שאב אותי פנימה, ונהייתי, קמתי מחלבה קטנה, גבניה קטנה, שזה ממלא את כולי. וזה כבר לא במסגרת השיתופים. לא, זה במסגרת שלי, בחצר, אבל הנושא הזה של השואה תמיד היה בראש שלי. לפני שנגיע לשואה, אנחנו דילגנו על הקטע של המשפחה הפרטית שלך. אתה אמרת שהכרת את אליזה זוגותך. נכון. שלצערי אנחנו צריכים להגיד, זכרונה לברכה. זכרונה לברכה. אליזה הכרתי עוד בצבא, בזמן השירות, ממש בשלהי סוף השירות שלי, היא הייתה, היא שירתה בבד 10, היא הייתה מדריכה של חובשים. קורס חובשים. קורס חובשים, והיא נסעה הביתה בטרמפים גם כן לנתניה, נתניאתית. ונפגשנו פעם, אני הגעתי משדה תימן, ובכביש גאה עליתי יחד איתה לטרמפ, לנתניה. ואני בדרך כלל ביישן, אבל הפעם לא יודע, היה לי איזשהו אומץ. ואיך שירדנו, שאלתי אותה אם היא נתניאתית, אמרה שכן. ושאלתי אם... אז את הטלפונים, זה היה די נדיר, אם יש לה מספר טלפון, אמרה, כן, נתן לי את הטלפון. והשאר זה היסטוריה, נפגשנו, הכרנו, היא עברה לנורדיה, התחתנו. היא הייתה שערבנים מהבית. נכון, היא הייתה שערבנים מהבית, היא הייתה ההורים עיראקים. וזכיתם לשלושה ילדים? שלושה ילדים, מעיין, אילה וניצן, וכרגע יש לי גם 5 נכדים. 3 נכדות, 2 נכדים. וגרים פה על ידך? גרים לידי, סביבי, מבקרים אצלי, ובכיף, מה שנקרא. ואמרת שלפני קרוב ל-20 שנה, אליזה... אליזה לא שרדה, היא באמת בשנת 2004, לאחר כמה שנים של סרטן, סרטן השד, היו לה גרורות, והיא לא שרדה, והיא נפטרה. הבן הקטן ניצן היה בן 13 וחצי כשנפטרה. הבת הגדולה מעיין כבר היה לה זוגיות, כבר היה לה תאריך חתונה, וכבר היה אולם, וכבר פרסמנו, שלחנו כבר הזמנות אפילו.
אבל מצבה הידרדר, ואז היא ביקשה מאיתנו שהיא לא יכולה להיות בחתונה, והיא מבקשת שלא נעשה. זה היה ממש קשה, כן. ודחינו את זה בשנה, כן. אז בגיל 5 אתה איבדת את אבא? כן, אני בגיל 5 איבדתי את אבי. בגיל הדבר מצווה שלך בגיל 13 איבדתי. כן, כן, כן. וככה זה החיים, כן. עם מעגלי החיים, כן. והיום? אז זהו, הנושא של השואה, התחלתי להגיד, כשאימא שלי עוד הייתה בחיים, אז שמעתי מן הסיפורים על ה... את אבי לא הספקתי, אני בקושי זוכר אותו. הוא לא הספיק גם לדבר וגם... ואימי כנראה לא דיברה, כי מה זה מול אושוויץ? למרות שכשאני בדקתי יותר מאוחר, השואה של רומניה היא הייתה לא פחות אכזרית ממה שעברו באושוויץ. כי סך הכל הגרמנים, ביד אחת עם הרומנים, הצורת המיטה שהרומנים עברו, היא הייתה... היא לא בצלילי בטהובן. כן. אבל... ועשיתי טיולי שורשים עם אחי, עם הילדים שלו, עם הילדים שלי, גם ברומניה. שחזרנו את צעדת המוות מרדאוץ לשומילוב, שזה היה הרפת שהיא שמה הייתה כמה חודשים, עד ברשת. בדרך ראינו כל כך הרבה קברי אחים של כאלה של רומנים, יהודים רומנים שלא שרדו. כל מי שהיה חלש, נורה בראשו, וזרקו את הגופה שלו בצדי הדרך. ואני זוכר שאמא שלי סיפרה איך שכלבים וזאבים לקחו את הגופות. טרפו. כן. אז במיזם הזה שאתה משתתף בו, איך אתה קורא לזה? זה שגריר זיכרון בגוף ראשון, שבו אני מספר את מה שאמא שלי עברה בקולה, מה שנקרא. אתה מציג את עצמך. בתור, כן, כאישה. אני מציג את מה שהיא עברה, וזה מאוד מרגש באמת. אני כבר עשיתי את זה מספר פעמים, בעיקר בבתי ספר. באיזה מסגרות? בתי ספר? בתי ספר, בבית ספר דרור, וגם פה במגדל הים התיכון, בנורדיה. וחייבים לשמר, זה לקחתי על עצמי את זה, ואני שגריר זיכרון. יש עוד אנשים כמוך שעושים? יש עוד כמוני, יש כבר כמעט 600 כאלה בארץ. יש עמותה ש... דודי רונן. עמותה זה זיכרון בגוף ראשון. דודי רונן מרכז את העמותה הזאת, שגרירי זיכרון, וזה לא רק, לא רק בשואה. גם ביום, למשל, הייתי בדרור, ועם כמה שגרירים שנתנו בכיתה י' ת', למעשה בכיתה ת', לקראת הנסיעה שלהם ביוד לפולין. אז בהכנה שלהם, הם שמעו את הזיכרון שלנו. כן. בעצם מה שאנחנו עושים היום זה סוג של, אתה מספר, את הסיפור שלך. כדי לשמר באמת את הזיכרון, מלחמת יום כיפור, השערנות שהייתה, ואיך שנכנסנו לזה, אבל יצאנו מזה בשן ועין, אבל יצאנו עם ראש מורם, זה הדורות הבאים צריכים לשמוע ולזכור. כן. אין שערנות. לקחת את הכל ברצינות. כן. תגיד, מעבר לזה שאתה משאיר לנו ולילדים שלך גבינות, וסדנאות יפות של גבנות. יש עוד משהו שהיית רוצה להגיד למי שיצפה בסרטון שלך, משהו שנלמד מהחוויה שאתה עברת? החוויה או גם להשאיר לילדים או לנכדים איזו אמירה שלך, משהו? קודם כל, הנושא הזה של הרצף הזה והחוט שמקשר בין השואה לבין מלחמת הישרדות. אני קורא למלחמת יום כיפור מלחמת הישרדות, כי בסך הכל היה לנו מזל, קודם כל מזל באמת שאמריקאים יעזור לנו, אבל ששאר כוח שלנו וההקרבה של חיילים שהיו בגיל שלי, וגם חיילי מילואים שממש הקריבו את נפשם ואת גופם כדי לעצור את האויבים, גם מול הסורים וגם מול המצרים. כל הנושא הזה, זה רצף אחד, ואנחנו כבר במאה שנים של טרור שרודף אותנו. צריכים להיות חזקים ולהמשיך ולהחזיק את המדינה הזאת בצורה הטובה ביותר שאפשר. יופי, תודה שוקה. עוד דבר אחד שהייתי, אני סקרנית לדעת, איך אתה הרגשת שהילדים שלך התגייסו לצבא?
זה שתי בנות שתי בנות והקטן שלי. והקטן. אז שתי הבנות כמובן, אחת שירתה במודיעין, ואני זוכר שביקרנו אותה בצפת, באחד ה... אי שם בפיקוד צפון, והרגשתי גאווה שהבת שלי ממשיכה לשרת, והבת השנייה היא למעשה המשיכה את אמא שלה. היא הייתה מדריכה בבת עשר. זה גם כן היה כבוד, כי נסענו לסיים את הקורס סיום שלה, ובאמת היה מרגש מאוד. והבן הקטן, חשבנו כבר שלא, כמו שאימא שלי אמרה לי בזמנו, אתה כבר לא תהיה חייה. אתה כבר, עד שאתה תתגייס כבר לא יהיו מלחמות ואתה לא תתגייס. ככה אמרה לי כשהייתי קטן. גם לי אמרו את זה. אז גם אני אמרתי לא, אבל הוא התגייס והיה באיסוף קרבי, ובאמת הייתה גאווה לכולם, לכולנו, וחשוב, חשוב לשרת המדינה. כל אחד כמה שיכול לתרום. יופי. שוקה, הרבה תודה שסיפרת לנו. תודה לכם על האפשרות לשמר את זה ולהעביר את זה לדורות הבאים. בסוף השיחה הסתבר לי שהבחור הוא גם שחקן. כן. זה התחיל כתחביב. אני בסך הכל בילדות הייתי מאוד ביישן. הייתי ביישן עד כדי כך שבבר מצווה שלי אני התביישתי ל... לעלות לתורה? לא, עליתי לתורה, אבל יש אחרי זה, צריכים להגיד, להקריא, או להודות להורים וזה. התביישתי להגיד את זה. ולא אמרתי, הייתה חגיגה בלי להגיד. ויותר מאוחר כנראה פרץ בי משהו, והצטרפתי לתיאטרון של המועצה האזורית, תיאטרון קהילתי. והצגנו, שלכם. שלנו, של המועצה האזורית, לב השרון. והצגנו כמה דברים מאוד יפים, וקיבלתי ביטחון. ואז חבר אמר לי, בוא תמשיך הלאה, יש לי חברה בתל אביב, היא תעשה גם סרטים וזה. התקשרתי אליה, היא אמרה לי, כן, בואו נראה, היא צילמה אותי, הלוק שלי התאים כנראה. ומאז אני מופיע בכל מיני פרסומות וסרטים וסדרות. נחפש אותך. כן. אתה סיפרת לי שאתה מופיע עם יוסי, גורי אלפי. הייתי אצל גורי אלפי מספר חודשים, הייתי הבן המאומץ שלו, שזה הפוך על הפוך מה שנקרא. דרכי, באקטואליה שלו, גורי בלילה, גורי אלפי בלילה, דרכי הוא הצליח לרדת אל כל העולם. ואתה ישבת שם עם פוקר פייס כזה. אסור היה לי להוציא מילה. אסור לי גם להגיד את המילה הזאת פה עכשיו בשידור. אבל עד היום האחרון, ביום האחרון אומר לי שוקה, תשמע, היית 10. עכשיו אני רוצה שתגיד שתי מילים. אובידר זיין. כן. אז ישבתי, בדרך כלל ישבתי בקהל, הוא אומר לי, אתה מצביע עליי ואתה אומר לי, להגיד, לך תזדיין. וואו. תמחקו. אמרתי, גורי, אני סבא. איך אני אגיד דבר כזה בטלוויזיה? אתה תגיד, אתה תגיד. והבמה היא כל פעם, בדרך כלל, כל השלושה חודשים שהייתי אצלו, הצילומים היו משש עד שמונה, עריכה ומיד משדרים את זה. טייק אחד. פה, שבע פעמים. לא, לא טוב, לא טוב, לא אמרת טוב, לא אמרת, עד שהתרגזתי על הבמה, אמרתי לו, לך תזדיין. עכשיו זה טוב, הוא אומר לי.